ובשם אחד מהצדיקים של הדור, ידוע שהמשיח נמצא בצפון. מי שרוצה שישאל את הרב דוב קוק. אנחנו שאלו אותו, נכנסו לי לשידור ואמרו לי, הרב קוק אמר לא רק בצפון, להודיע לך שגם הוא נמצא בטבריה. נתן את האתר מדויק בדיוק איפה הוא נמצא. יש אנשים יאמינו, אנשים לא יאמינו. אני רוצה ברגע שלפני הסוף. אומר רבותיי, כל העולם עדיין עומד על תיקונו, רק בעבורנו, רק בעבור שנזכה להתקרב לבורא עולם.